ערב לכם ושלום רב. כך רוצחים נער חף מפשע ושורפים אותו למוות. זה שחזור הרצח של הנער מוחמד אבו חדיר ממזרח ירושלים. יוסף חיים בן דוד, שהורשע אתמול ברצח, מספר למצלמה בפרטי פרטים איך עשה זאת עם עוד שני קטינים יהודים. בית המשפט התיר לפרסם את הצילומים האלה לבקשתנו, והנה כתבתה של תמר אלמוג. ערבים? ערבים, כן. משהו ספציפי, איזשהו אפיון שחשבתם עליו? גבר, לא משנה. גבר. גבר. לא אישה, לא ילדים. לא חשבנו על זה גם כן, על אישה וילדים שום פנים באופן. חשבתם על גיל מסוים? לא. חשבנו על גיל בוגר. אוקיי. רק שלא יהיה מדי ענק בשביל שנוכל להשתלט עליו. זה שחזור של מסע נורא ואכזר. מסע רצח, נקמה, בנער שלא חטא ולא פשע, מוחמד אבו חדיר. יוסף חיים בן דוד, שאתמול הורשע ברצח הנער, הודה זמן קצר אחרי הרצח ושחזר לפני החוקרים כיצד הוא ושני קטינים ששמותיהם אסורים בפרסום ביצעו את המעשה. כן, אני בעצם רוצה לתת שיתוף פעולה מלא למשטרה בעקבות האירוע הנפשע הזה שלא נתפס. בית המשפט נענה לבקשתנו לפרסם את השחזור. אולי תיאור הדברים מפי הרוצח יאפשר להבין מה המשמעות של נקמה שיזם לגמרי לבד, שהופנתה אל נער תמים, נקמה על רצח חפים מפשע. הוא ישב פה צמוד לדלת הכחולה הזאת, עם רגליים כמו בן אדם שיושב לעשן סיגריה ככה, והוא משחק בטלפון שלו. בשלב הזה הם כאילו פתאום ראינו אותו, אז הם כבר יצאו, ואני לקחתי אחורה. ואז שאלו אותו לאן, איך מגיעים לתל אביב, ואיך מגיעים אני לא שמעתי בדיוק את כל השיחה, אבל לאן מגיעים לתל אביב, ואז הוא אמר להם ישר וימינה, ואחר כך הם שאלו איך מגיעים לשער שכם, ואז הוא אמר להם, אני ערב, אני לא מבין, כאילו, אני לא מבין. ואז אחד מהנערים כנראה צחק. מה זה צחק? חייך טיפה. הוא קלט שמשהו לא בסדר, הוא הרים טלפון. באותו רגע שהוא הרים טלפון, באותו מקום אני מדבר. כל זה נמצא עדיין באותו מקום שסימנתי שמה. נתן לו סתירה כמו שידוע לי, תפס לו את הפה, בשביל שלא ידבר, והכניסו אותו לאוטו נכנס ראשון, מימין לשמאל לרכב. אבו חדיר נאבק. הוא התנגד עם הרגליים? כן. עם הרגל הוא תפס עד הסוף. הוציא את היד שלו מהפה, כתוצאה מזה הוא צעק, בפאניקה. זה כל זה כבר נשימות כבדות, זה דברים ש... אתה לא מאמין שאתה עושה את זה באותו רגע. זהו, זה שלב ש... אתה מה עשית באותו שלב? זה הלך חזור. כן, הייתי על ההגה מרוכז, כמה שאפשר, כן, במקרה כזה. אני הבנתי שהלב דופק ומשהו קורה. גופה לא ראיתי עדיין. הייתי רק את הרגל שלו. אתה התחלת לנסוע או שחיכית שהדלת לא, תסגר? לא, שהדלת תסגר. אני לא נוסע ככה. והוציא את היד מהפה שלו, כי יש לו יותר כוח, ויחד עם בכוח הם סגרו את הדלת, ואז עשיתי נעילה אוטומטית מהר לארבעה דלתות, ואז הם נסעו. ואז נסעתי במהירות ממקום. ברור. שהכל נהיה בדברו. תודה רבה, אני מאוד מודה לך. בן דוד נוהג ומחלק הוראות לקטינים שמאחור עם אבו חדיר, שעוד מעט יאבד את ההכרה. הרגשנו ש... It's too tight, זה לחוץ. אז אמרנו שזהו, זה על חזור. הבנו שקורה פה משהו שלא חלמנו עליו. צועק לך? לא, והכל דיבורים במהירות, אני חונק אותו, אני חונק אותו. אמרתי לו, תגמור אותו מלחץ. שלא יקום עלינו, שלושה שבע נשמות. אתה בראש עובר תסריט לך שמיליון ערבים עוברים אחריך, וכולם יורים בך וצורכים עליך ואבנים והכל, אז זה מה שהתרחיש בראש אומר לך. בדרך ליער ירושלים, בן דוד מקפיד לנסוע באופן שלא יעורר חשד, לא מהר מדי. הוא מתאר לחוקריו בלבול ותסכול. בית המשפט דחה טענתו להיעדר אחריות נפשית, ואחת הסיבות היא קור הרוח והבירור שבהם הוא מתאר את הדברים בשחזור. ננסה לגמור אותו בגלל שאמרתי לו בגרופים לתוך הצלעות, הוא קורא לזה מפתח הלב, כמה שיותר, נותן לו עוד אגרופים, עוד אגרופים. גם חונק אותו וגם מרביץ לו באותו זמן? כן, אבל הוא נתן לו איזה ארבעה אגרופים, לא יותר. רק החזיק את הידיים שלו. והם מבצעים את ההנחיות שאתה אומר להם בזמן שאתה נוהג? כן, אבל היה חילוקי דעות, אני לא אשקר. הדלקתי רדיו ערבי. למה? כל הזמן הזה שהייתי בכל המקומות. למה? שלא בדיוק יזהו אותנו שאנחנו זה.
כשהרכב מגיע ליער, בן דוד שובר את מכשיר הנייד של המנוח כדי למנוע את איתורו. אבו חדר כבר אינו בהכרה. אני הרבצתי פעמיים עם אלום. אמרתי לו, זה בשביל משפחת פוגל וזה בשביל שלוות פס. כי ראיתי לנגד עיניים את התמונות שלהם. זה מה שראיתי, לא ראיתי אותו. שתי מכות. כן, לא ראיתי את הבחור, לא ראיתי כלום. עוצמה? לא חזק ככה, ככה. אוקיי. כאילו, לא לפוצץ, תתמכה. אוקיי, ומה אתה עושה בשלב הזה? בשלב הזה אני מגיע לפה. אני אומר, תביא את הבקבוק של הדלק. המטרה לא הייתה לשרוף בשום פנים ואופן. אנחנו פשוט לא יכולים לראות אותם. שפכנו בנזין, ואני נתתי אחר כך שתי בעיטות, ככה, בצורה כזאת, סליחה, אוי, סליחה. לא, בסדר. נתתי שתי בעיטות, זה בשביל אייל, זה בשביל, שלוש בעיטות ככה נתתי, זה בשביל החטופים. ותעשה בדיוק מה שעשית. זה בשביל אייל, זה בשביל נפתלי, ואני לא זוכר את השם השלישי שהיה. בחודש הבא צפוי בית המשפט לגזור את עונשו של בן דוד. למשפחתו של אבו חדר, שום עונש אינו חמור מספיק על אובדן בנם.